זה היה כל כך חזק לראות את זה. הייתה מטושטשת, זה כאילו השתלט עליה, אבל מצד שני כל הזמן הייתה לה שם מלחמה, כל הזמן התודעה מלחמה, ואומרה, אמא, מתי זה יעבור? אני לא יכולה לחשוב כמו שאני רוצה, אני לא יכולה, אני מרגישה טיפשה, אני מרגישה אוטיסטית, היו לה כל מיני... והיא מצחקקת תוך כדי, כי זה הכל... וזה היה... איזה, כאילו, זאת ילדה בת 12, כמה פריק קונטרול אנחנו, כאילו... היא לא הייתה מסוגלת להרפות שם ולתת לזה כאילו... שאת לנוח. זה אחד הדברים שדי ככה... עיממו אותי, לא הבנתי עד כמה זה חזק אצלנו. ודבר שני ש... שהיה לי מוזר, אני לא יודעת איך לעכל את זה, זה עשו לה טשטוש, והייתה ממש כאילו בובה. הוציאו אותנו החוצה, אבל לפני שיצאנו, הם ממש סחבו אותה ככה בשביל לסדר אותה, שהיא תשכם בפוזה שיהיה להם נוח לשחק לה בפנים, הייתה ממש בובה. ויצאנו החוצה ו... בעבר היה לי המון רגשות ומחשבות ופחדים סביב זה, זאת אומרת, זה היה לוקח אותי לכל מיני מקומות והרגשתי... התחושה שמלווה אותי זה אדישות, אבל זה לא הייתה אדישות, כאילו לא הייתה לי שום מערכת יחסים עם זה, וזה... זה, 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 שזה בעצמו הדליק אצלי כל מיני נורות אדומות, לא יודעת איך... ושאלתי את עצמי, כאילו, למה את אמורה, תוך כדי שזה קורה לי, למה את אמורה להיות ביחסים עם זה? כלומר, מה לא בסדר בזה? הרי לא משנה. אם את תלחצי, או אם תשמחי, או אם תפקי, עכשיו לא משנה מה תעשי, זה לא ישנה את מה שהם עושים לה עכשיו, את עומדת בחוץ. אז... ועדיין זה היה... זה לא שינה מבחינת מה שהרגשתי, הרגשתי מין סוג של אדישות, או ממש כאילו חוסר, אבל המחשבות על זה, זה... שאת אמורה להרגיש אחרת ממה שאת מרגישה. בדיוק, אני אמורה להרגיש אחרת, אני אמורה להרגיש קצת חשש, אני אמורה... אבל... ואז אני שואלת את עצמי, אבל למה בעצם? מה זה ייתן לך? זה ישנה תוצאה כלשהי? זה ישנה את מה שקורה? אבל זה כל הזמן צץ בעלה. בסדר, זה רק ההרגל, ההתמכרות. להיות בלחץ, להיות במתח, להיות מזוהה, במקום לחוש מצב שהוא יותר טבעי. זה לא הרגיש לך נינוח? שלט? זה נלחה. לא התגובה למצב. לא התגובה למצב, אם הרגישה לי נינוח, זה בדיוק מה שמוזר לי, שאני לא בטוחה, מצד אחד מאוד מצחן בעיניי, שוב, אני מתרגמת את זה כל הזמן, העניין הזה שלא הייתי מעורבת ולא הייתי בפאניקה ולא... זה מאוד ברור לי, זה בהיר לי שכל השאר הם כל מיני חלומות שאני חולמת סביב זה. אבל להרגיש שזה ירגיש לי בנוח, זה כאילו להגיד שלא אכפת לי, אז קשה לי להגיד משפט כזה, זה מאוד... יש איזו מלחמה פנימית שבכל זאת מתנהלת סביב זה. בעיקר בראש שלי, זאת אומרת, תמיד זה בראש שלי, זה נכון. אז בעצם המלחמה הייתה, את אמורה להרגיש משהו אחר ממה שאת מרגישה. כן. זה משפט אחד, ועוד משפט זה... את לא אמורה לחוות את מה שאת חובה, וזה לא בסדר מה שאת חובה. זה שלא הרגשתי שזה לא בסדר מה שאני חובה. אז שאת אמורה לחוות משהו אחר. כן. זה מוזר, כי... יש את המשפט הזה, פה,
טוב, זה לא כל כך. היא מדברת, יש אנשים המאמינים שפחד ולחץ הם שמניעים אותם. רק, האם אתם יכולים לדעת בוודאות שזאת האמת? האם אתם יכולים להיות משוכנעים לגמרי שבלי פחד או לחץ כמניע לא הייתם יותר בהירים? האם אני זקוק ללחץ על מנת שמשהו יניע אותי? מי תהיה אם לעולם לא תאמין בסיפור הזה שוב? זה אחת המחשבות שאותי בכל אופן מלוות הרבה פעמים. אני שואלת את עצמי, אולי לא במקרה הזה ספציפית, כי זה קצת אחרת, אבל אני כל הזמן שואלת את עצמי, אם בזה שאני לא בלחץ, אני לא מרפא את ידיי, אני לא עושה דברים, זה כל הזמן עולה. למרות שאני רואה שכשאני לא בלחץ, ואני כן מחליטה לעשות משהו, זה זורם הרבה יותר טוב, הרבה יותר קליל, הרבה יותר זה, אבל עדיין המחשבה הזאת כל הזמן יושבת שם ועובדת. אחד, יש ראייה ויש לך את החוויה שהרבה יותר קליל והרבה יותר זורם, ובצד שני יש את ההרגל. ההרגל הוא, מה זה לא בסדר, אני לא אהיה מספיק פרודקטיבית, לא יזיז את הדברים, אני צריכה להיות יותר במתח בשביל שהדברים יקרו, כל מיני אמונות. כי אחרת אני לא רוצה בזה מספיק אם אני לא אהיה במתח. ואז אם נסתכל על המחשבות האלה, אני לא ארצה מספיק אם אני אהיה במתח, האם זאת האמת. אני אמורה להיות בלחץ בשביל שדברים יקרו, אם זאת האמת. אני אמורה להרגיש מתח ופחד בשביל שתהיה לי מוטיבציה, אם זאת האמת. אני אמורה להיות תגובתית בשביל להיות יותר פרודקטיבית, אם זאת האמת. אם אני אהיה רגועה, אני לא אהיה אקטיבית, אם זאת האמת. אם אני אהיה שלווה, אני לא אהיה פרודקטיבית, האם זאת האמת? אם אני אחווה הרמוניה, ואני אקבל את המציאות כמו שהיא, אז אני אשב ולא יזוז. אם אני יכולה לדעת בוודאות שזאת האמת? וזה לבוא עם ההצהרה ושאלה, הצהרה ושאלה. גם במצב, אם הולכים לזיכרון לבית חולים, במצב שזה עולה, ישר לבוא עם הצהרה ושאלה. אני אמורה לחוות משהו אחר ממה שאני חווה, אם זאת האמת. שאלתי את עצמי. את זה שאלתי את עצמי. אני אפתית, האם זאת האמת. לא אכפת לי, האם זאת האמת. משהו אחר אמור לקרות, האם זאת האמת. אני יודעת מה הכי טוב בשבילי, האם זאת האמת. מה שקורה עכשיו זה לא טוב, האם זאת האמת? לא הייתה לי הרגשה שזה לא טוב. קשה אפילו להגדיר את זה מרוב שזה היה כל כך... היה רק הרגל שהופיע, ששפט את המצב. מה זה משנה איך ההרגל שופט, איך הוא ההרגל הזה עושה? עדיין זה שיפוטיות. מה שכן ראיתי שזה היה הרבה פחות חזק מאשר אם הייתי מעורבת בסיפור שלה. זה בטוח. הייתי הרבה, זאת אומרת, זה היה ממש כאילו מתחושות, מזיכרונות העבר, כן? יכולתי לראות שזה עדיין היה הבדל של שמיים וארץ מבחינת, כאילו, זה היה מציף אותי פיזית ומכניס אותי ממש למין סוג של חרדה. היא שוכבת שם, אולי לא תתעורר מהאלף ואחד דברים שיכולתי לשלוף מהזיכרונות וממה שראיתי בטלוויזיה וכל מיני דברים. וזה ממש לא לקח לי שם, אבל מצד שני כן הייתה שיפוטיות כלשהי, כן. אם זה מה שאני אמורה להרגיש באותו רגע. כי התודעה, אם יש טראומה, היא קיימת יותר. וכשאת חווה יותר את עצמך כשקט, שלא מושפע, ומשוחרר,
אז הטקטיקה שלה היא שופטת את המצב הזה, כי אז היא נראית, בכל זאת היא איכשהו מנסה לה להתחזק את הקיום שלה. כי אם לא הייתה אפילו השיפוטיות הזאת, היית חובה שקט, ואולי אפילו יותר שקט היה מתגלה ומתאפשר בסיטואציה הזאת. אז התודעה זה כמו, במקום לשקוע לנוח בתוך עצמך, היא עוד פעם קפצה וניסתה לעשות איזה רעש, רק בוורסיה אחרת, בשביל לנסות לגנוב את תשומת הלב. תראי, אני קיימת. מה לא בסדר פה, איך שאני מרגישה? מה כאן קורה? אולי אני לא בסדר, אולי אני אפתית, אולי אני כזאת, אולי אני אמורה בכלל להיות אחרת. אכפת לך מהילדה שלך לרגע עלה לי גם, זאת אומרת, זה... זה גם היה יפה לראות שבכל המצב הזה, במקום, באמת, כאילו, הצלחתי לבחון את הדברים, הצלחתי להסתכל עליהם קצת יותר טוב, קצת פחות טוב, זה לא, אבל... אני מתחילה לראות את המודעות יותר ויותר קיימת, זה... יפה בעיניי. זה גם משחרר וגם יש יותר אור פנימי. ויותר יכולת לעבוד עם הבלבול בחיים. אתה יודע, אחד הדברים שעלו לי, יש כאילו שני עולמות, אוקיי? עולם אחד זה העולם שאנחנו פה מדברים על מחשבות ביניהם, ועולם השני זה לקרוא לו למציאות, זה לא כל כך נכון, כי אני לא... כי ברור לי שזה גם כן סוג של חלום. למה אני מתכוונת? הגענו לבית חולים כי הרופא הפוזנגרון שהיינו בביקורת ראה משהו מאוד... תזוזה כלשהי, ובשביל שזה לא יפריע לה בעתיד בעצם, זה לא להחזיר את זה, כי אחרת האף שלה היה כל החיים קצת יותר ארוך. אוקיי? עכשיו, היא מאוד לא רצתה, היא מאוד נלחצה מכל זה, כי אמרו לה שזה איתך, והיא פחדה מהטשטוש, היא פחדה מכל, היא מאוד מאוד פחדה, והתחננה ממש שלא לעשות את זה. בזמן שאנחנו משכנעים אותה שזה כן נכון, אז גם כן, עלתה מין שאלה, כאילו, זה באמת משנה? לא. ואז בעצם היה את ה... עלתה מין שאלה כזאת, מצד אחד ברור לי שלא, זה לא ישנה שום דבר מבחינתה, חוץ מאולי את המחשבות שיהיו לה על עצמה, כאילו. רק אתם לא חשבתם עליה. חשבנו עלינו. כן, מה את חושבת שנכון? כי מה, היא הייתה לבד מחליטה לעשות את זה? או אתם שכנעתם אותה לעשות את זה? אנחנו שכנענו אותה. אז היא לבד הייתה עושה את זה? אם היית מוציאה רגע את השכנוע שלכם, קליק דליט, מוחקת את זה, לא הייתם נמצאים. אם הפחדים השתלטו עליה, היא לא הייתה עושה את זה, לא. אבל רק כתוצאה מפחד, לא משום דבר אחר. מה זה? זה לא משנה. זה לא משנה, זה נכון. אז עשיתם את זה בשבילכם, בשבילך, לא בשבילה. בשבילי בטוח, כי אני היה לי את אותו סיפור ואני עדיין מצטערת שלא טיפלו לי בזה, אז אצלי זה ממש מקום של... שטעון, כאילו, שיש בו הרבה... אז עשית את זה עוד פעם בשבילך. שם לא עשיתי את זה בשבילי, היה לי את האפשרות לתקן. האמת שדווקא אני, בגלל שידעתי שאני כל כך מעורבת, היה לי... היה לי איזה מקום שיכולתי לשקול את זה ולשאול את עצמי באמת אם זה נכון לה. בעלי לעומת זאת, שדווקא הוא, שכל המראה החיצוני הרבה פחות מעניין אותו, היה לו יותר חשוב אפילו שהיא כן תעשה את זה.
כי מסע זה היה חשוב בשביל? התחושה היא שבשבילה. כן, רק מי חשב שזה חשוב? נדעו. אז זה בשביל לא. מי שחושב שזה חשוב לא, אז זה חשוב לא, לא לאחר. למרות שזה אחר עושה את הפעולה בגלל שלמישהו אחר חשוב. ככה אנחנו כל כך מבולבלים. זה בדיוק מה שבלבל אותי, כאילו, כי זה כאילו שני... אני מתערבת בעסק שלה, זה ברור לי לגמרי. זאת שני, בתור אימא, האם נכון לא לעשות את זה, כאילו, לא להיות מעורבת, זה הייתה שם... זה היה נכון לך לעשות זה, כי זה מה שקרה. האם זה... זה... אפשר להציע ולעזוב את זה. יש... מה זה אומר? את יכולה להביע דעה. תראי, אני בתור אמא שלך, לי היה משהו בארף, ואני מצטערת עד היום שלא עשיתי את זה. יכול להיות שכדאי לך לשקול לעשות את זה. רק זו החלטה שלך, מה שאת רוצה. אני לא אשכנע אותך, ואני גם לא יודעת מה הכי טוב בשבילך. זה כבר בחירה שלך. לא עוזבים את זה. זה יותר... יותר קרוב להיות ניטרלי. כן, אני גם עובדת על עצמי שנתנו לה את זכות הבחירה, אבל הפעלנו עליה כזה מחבש לעשות את זה. לא, לא, לא נתת לה, לא, לא נתת לה בחירה, אם הפעלת עליה. אבל גם לא כפיתי עליה בכוח, פיזית לפחות לא. תראי, זה הולך גם לכיוון של אנשים עם סרטן, ואנשים אחרים רוצים שהם יעשו כימותרפיה. אם הם היו יכולים לשים עליהם אזיקים או איזה מעיל כזה של... ולהכניס אותם שהם יעשו את הכימותרפיה, כי הם מפחדים שמי שיש לו את הסרטן ימות, והם מדמיינים שהכי טוב בשבילם לעשות כימותרפיה, למרות שהבן אדם... לא מרגיש שהוא ימות אם הוא יעשה כימותרפיה, בין אם זה פוגש את המציאות או לא, זה לא משנה, כי הוא מדמיין. רק, הם אומרים, אני רוצה מה הכי טוב בשבילך. הם לא רואים בכלל את הבן אדם, והם לא רוצים מה הכי טוב בשבילו. כי הבן אדם אומר, הכי טוב בשבילי, זה לעשות את מה שאני עושה. את זה למשל לא יכולתי לראות. שזה הכי טוב בשבילי, שאני, זאת אומרת, היה קשה לי לראות שם, זה עדיין הייתי מעורבת לגמרי בקטע הזה, בסרט שאני עושה את הכי טוב בשבילה. רק את יכולה לראות את זה עכשיו? מה שכן, כשחשבתי על זה, אמרתי, יאללה, אני מסתכלת על זה כחוויה ולא כטראומה פתאום. כחוויה אני מתכוונת בזה שיכולתי להסתכל ולראות, זה נתן לי אפשרות לראות את כל הדברים שראיתי. בעבר הייתי אומרת, וואי, איזה טראומה, איזה יום קשה עבר עליי, איזה טראומה, וואו. זה כבר לא בא ממה המקום הזה. זה כמו הילד בא לאמא או אבא ואומר ומשתף איתם מה עובר עליו, וההורה בא ואומר, מה שהכי חשוב לי זה שתהיה מאושר. ואז הילד אומר, אני מאושר, ממש טוב לי עם כל מה שקורה. ואז ההורה אומר, לא, אם אתה תעשה את זה ואת זה ואת זה, אז זה יהיה יותר טוב בשבילך, אז אתה תהיה יותר מאושר. אני יודע, כי אני מבוגר, כי אני ההורה, לי יש ניסיון חיים. והוא אומר, רגע, אני מאושר. הוא אומר, לא, לא, אני יודע מה, אם תעשה את זה, אז זה יהיה יותר טוב בשבילך. אתה תהיה יותר מאושר. אם לילד אין את היכולת הבדלה, יכול להיות שהוא מאמין לזה.
בעצם הוא מבטל את מה שהוא חווה. לילד או להורה? לילד. את היכולת הבדלה. אז הוא מבטל את מה שהוא חווה כאושר עכשיו. הוא עכשיו מאמין שאם הוא יעשה מה שההורה אומר לו, אולי הוא מדמיין שהוא יהיה יותר מאושר. עכשיו הוא מתחיל בעצם גם לסבול ולא להיות קשוב לעצמו. ולתת למישהו אחר את הכוח שאין לו, שמישהו אחר יודע מה הכי טוב בשבילו. בגידול ילדים יש כל הזמן, אני כל הזמן נתקלת בדילמה הכי גדולה בעצם, בכל המילים האלה, זה בגידול ילדים. את לא מגדלת את הילדים, לא שמת לב. הם גודלים לבד. ככה הם ממש, הם גודלים לבד, הם עוברים חוויות לבד, והם... את לא יכולה אפילו לעזור להם עם המחשבות שלהם. הם צריכים להתמודד ולעזור לעצמה עם המחשבות. והרגשות, והתחושות. אני רואה שמה שאנשים אומרים, גידול ילדים, לרוב הם רק מפריעים. ההורים פשוט מפריעים לילדים. לא רק ההורים, אני מערכת החינוך. כן, גם מפריע. כמו שאני באה לבית ספר, ואני יוצא מאיזה פעות, ואני מפריעה, קודם כל המנהלת 10 דקות תוכחה. עוד לפני שהתחיל השני. מה היא? תוכחה. מה זה? אוי ואבוי לכם, אם ימצאו ניירות על הרצפה, אוי ואבוי למי שיפריע, אוי ואבוי למי שיקום, בית ספר אחר. אותה מנהלת, קוראים לה חנה, לא יודע. הבן שלי אמר, אני לא רוצה לצאת לטיול, זו תחרות בין כל הכיתות, איזה כיתה הכי טובה עושה את המחנה. נמאס לי עם התחרות הזאת, נמאס לי מהמורל הזה. עכשיו, אני כבר יש לי גם, לי כבר יש פחדים, מה תגיד למנהלת, אנחנו אומרים לו, שאני הורה לו טוב, מה זה, ככה אני מאפשר לו להישאר בבית, מה זה, ככה אני מותרת לו. יכול להיות ששווה לך לבדוק את הסיפור של מה זה בכלל מנהלת. כאילו מנהלת, איזה בן אדם שהוא נעלה ממך. או אז מה זה משנה מה המנהלת אומרת? זה כמו, זה היה משנה לך מה מנקה רחוב היה אומר עליך? אז מה זה משנה מה מנהל בנק יגיד עליך או המנהלת? אם את נותנת לאחד מהם יותר משמעות מהשני, אז זה ישנה לך. אז בשביל... חשוב לי מה זה, כדי מה זה, כדי מה זה. בשביל לנטרל את המשמעות, זה לחקור אם המחשבות האלה הן אמיתיות. ברגע שאני מאמין שהמחשבה היא אמיתית, זה אומר אני נתתי לה משמעות שאין לה. אז אם יש חשש מהמנהלת, תגיד, זה אומר, את נותנת למנהלת איזה משמעות, שאולי את לא שמה לב. גם הקולקטיבי הזה, תמיד מדברים ל-300 ילדים, כאילו כולם אותו דבר. אז לפעמים עוד לילד יש את היכולת לעשות הבדלה והוא מנטרל את המורה או המנהל. רק יפי. ואז אנחנו אומרים להם שזה לא בסדר, כי היא יותר מבוגרת. מוכר לך? לא, אני יודע, בבן שלי מבית ספר ידענה לו, המורה כל הזמן כועסת על הכיתה, מה אתה אומר, היא כועסת עליך? וגם אם היא כועסת עליה, זה לא קשור אליה. העניין הוא, אם לילד אין את היכולת הבדלה, הוא פשוט מתבלבל, מה היא אומרת?
מתבלבל. הוא מאמין שזה עליו, ושמשהו לא בסדר בו. ומה שלא בסדר, זה איזה רעיון שהיא מאמינה שהוא אמיתי. Okay. אין קשר אליו בכלל, היא מלבישה את זה. עליו, עליהם, על המערכת, על העולם. זה לא משנה על מה היא מלבישה את זה, איזה סמל היא משתמשת. כל שנייה כמעט, אתה מסתכל על אם אתה מאמין לכל מי שהחברה חינכה אותה. מופנטים מהמחשבות בתוכן. אז זה חשוב לבחון אותה, כל מחשבה שמופיעה. וברגע שאת בוחנת את המחשבות, גם יהיה בהירות איזה פעולות לקחת מול הילדים. רוב הפעולות שההורים לוקחים מול הילדים הם בכלל בחוסר מודעות. אני יכולה להעיד על זה. אז הם לא לוקחים שום פעולות, הם רק בתגובה. וכך הם אומרים, הם מגדלים ילדים. אני אפילו לא הייתה להתקוף את זה כשמדובר בילד. זאת אומרת, אני יכולה על עצמי יותר לעשות עבודה, חקירה, כשמדובר בה, או בבת שלי השנייה, כן, זה לא משנה. הרבה יותר קשה לי, זאת אומרת, את זה, אני מרגישה שאני חייבת להיות יותר אקטיבית, חייבת להיות יותר... את לא יודעת להיות שקטה על ידה. תרגול הראשון שאני נותן להורים מול ילדים, זה להפסיק לדבר. זה התרגול הראשון. כן? יש כאלה שיצא לנו שאמא לא דיברה יום, כל היום, או יומיים, או שלושה, אפילו שבוע. היא לא דיברה. מה זה אומר? אם היא יצאה לעבוד, היא הייתה אקטיבית. כשהיא נכנסה הביתה מאותו רגע, היא גם שיתפה עם הילד או הילדים שהיא הולכת להיות בשתיקה, או באותו יום, או בימים הקרובים, או בשבוע. ואז זה אפשר לה להתחיל לראות את כל ההתניות במחשבות אצלה. וכמה תגובתיות, איך היא מנהלת את הילדים במחשבות אצלה, גם כשהיא לא דיברה. ואיך היא, כמה היא מתערבת בילדים, לא נותנת להם להיות, לא אל תעשי ככה, כן ככה, מה הרצונות שלה, לא רוצה, איך רוצה, כמה. אז זה לגדל ילדים, זה להפריע לילדים. ממש, זה היה... וככל שהאימא הייתה שתלטנית יותר, היא לא הצליחה לעשות את התרגול אפילו הזה. אני מכיר מישהי קרובה, היא לעולם לא הצליחה לשתוק ליד הילדים. כל העבודה, כל בסדר היה בכל מיני נושאים, כשזה הגיע לילדים, היא לעולם לא עמדה, לא הצליחה לשתוק. לשתוק, לא לדבר. זה קשה מאוד. לא קשה. אני עשיתי את זה בשבוע, השתיקה. ככה צומחים, ככה מתעוררים. פשוט לשתוק בבית. לשתוק בבית. יום אחד הם רבו, התיישבתי על הספה בעיניי, שמתי עיניים, עשיתי מדיטציה, אמרתי, אני אשב. או בבוקר, אם לא מתארים לי כמו שצריך, אמרתי, את לא אומרת אף מילה, מה צריך, אני רוצה לשבי את הסמלית, תעשי, תסתכלי מה קורה. והכל קורה, כמו שהוא קורה. אז כל אחד איפה שיכול, רק אם את לא בינך לבין עצמך רוצה לראות, התודעה לא תעשה את זה. אם היא רוצה לראות, תתחמי אותה. זה אומר, היום אחרי הצהריים, את לא מדברת. מינימום. את לא שואלת אותה, ואת לא אומרת להם מה לעשות. אם שואלים אותך שאלה, את יכולה להענות. רק זה תמיד יותר קשה מה ששיתפתי עכשיו. יותר קל לשתוק לגמרי. כן? כי
כי אנשים, אם הם טיפה מתחילים לדבר, אם אין להם את היכולת להיות בשתק, שקט, זה ישר גורר אותם. זה כמו יותר קל לעשות צום של כמה ימים, מאשר לאכול קצת ולעצור, ועדיין להישאר ערב. אנחנו בדרך כלל שחור ולבן אצלנו. אז הרבה דילמות מתבהרות. כאשר אתה שותה כבר את מסתכל. כן, כי את יכולה לראות את המחשבות ואת יכולה לחקור אותן. בכלל את תגלי אם את נמצאת לאדם בעסק שלך. או את רק בעסק שלהם. כמו בסיכוי שהתשומת לב שלי לדבר שם. אם את בעסק שלהם, את בכלל לא רואה מה קורה לך. אין לך שום מושג. זה עיוור. ואז אני מדמיין שאני רוצה מה הכי טוב בשבילהם. כל הזמן מדברים איתו, שרים לו, משחקים איתו, מצימות שליש, מצימות שליש. מה זה? צעצוע חדש. טוב עם השקט, כן. יש לי צעצוע חדש. אני רוצה לשחק עם הצעצוע. לא, אנחנו עושים את זה בשביל מה פתאום. כי גם התודעה לא יודעת מה זה להיות בשקט. זה הכי תהיה בשקט. היא יוצאת החוצה. אז אם הוא בשקט, נפריע לו גם. תסתכלו, אתם תראו את זה. אני מכירה את זה, את יותר מהיר לדברים, לפעמים בשבת יושבים כולם ונגיד כל אחד עם הזה שלו, ואז אני, יש פה יותר מדי שקט, זה לא מקובל עליי. טוב, מה עושים עכשיו? בואו נעשה משהו ביחד. כולם בשקט, זה נורא מפריע. Yeah.